זוהר הקדוש, דף היומי, שיעור השקפה, פרשת חוקת, אנחנו לומדים היום עמודים דלת הדבר, ושחמה אמר, ושלף איש נעלו. אז למדנו בשיעור הקודם, שיש לנו שתי צורות של שליפת הנעל, או המת או החי. מי ששולף את הנעל ומקבל את הנעל, אז הקניין אצלו. המת מורה על צד של תוך הדת, החי מורה על צד של למעלה מהדת, של אמונה. אז אם החי, האמונה מקבלת את הנעל, החי מקבל את הנעל, אז זה מראה על כך שהכריע לכיוון אמונה, והאמונה כמובן נותנת חיים. אולם, אם המת קיבל את הנעל, אז זה מראה שמי זה מת. רשעים בחייהם נקראים מתים. דהיינו שהמת לקח את הנעל ואז ויתר על האמונה ועבר לעבוד רק בבחינת הדת. שאל, אם כך, מהו עניין החליצה? נעל של חליצה היא משהו אחר? כי פה ראינו שני סוגי קניינים, אחד בחלום ואחד במציאות, שכשהחי שולף נעלו ונותן לאדם אחר, אז הוא מקיים קניין. נאמר, הוא מכר לו עכשיו בית, שם זה במשיכה, נגיד, הוא מכר לו מכונית, אז הוא שולף את נעלו ונותן לו, אז בזה מתקיים הקניין של קניית המכונית. אומר הזוהר הקדוש, מספר לנו קודם כל את ההלכה. ומה קורה למעלה בעולם העליון? כשהמת מסתלק מן העולם בלי בנים, התחתן, ולא היו לו בנים. בת נדיב, שנקראת המלכות, שכינה הקדושה, היא לא אוספת אותו האדם אליה. למה? כי הוא לא עשה את תפקידו. הרי התפקיד שלו הוא לקיים הבנות בעולם הזה. הוא מת בלי בנים. אין מה שממשיך את התיקון אחריו. לא תיקנת. לא תיקנת, הוא רוצה להתגלגל חזרה כדי לתקן. אם כך, אז למה לקחת אותו מן העולם? לסיבות שאינם ידועות לנו, לקח אותו מן העולם. ולאחר שלקח אותו מן העולם, יש אפשרות שהוא יחזור לעולם. אם אחיו ייבם את אשתו של הנפטר, והבן שיוולד מהייבום, בו יהיה מגולגל את אותה נשמה שהסתלקה מן העולם הזה. ואם הגואל הזה לא רוצה להחיות את אחיו, הוא לא רוצה לייבם את אשתו, אז צריכים לעשות פעולה כזאת, קושרים לו נעל הרגל, והאישה חולצת את הנעל, מקבלת את הנעל אצלה. למה? כי נעל מראה על קניין. זאת אומרת, היא מקבלת את הנעל אצלה בשביל המת. כלומר, היא עכשיו מייצגת את המת בעולם הזה, ונחשב שהנעל הזה הוא של המת, ואז היא לוקחת מהרגל של אחיו, כי הרי הוא יכול להחיות אותו, אז הנעל אצלו, כאילו הקניין של החיים שלו אצלו. היא לוקחת את הקניין של החיים אליה, ואז היא לוקחת את הנעל וזורקת אותה לארץ, ובזה היא נותנת לו חיים. וכדי שיתגלגל, אחר כך בבן שנולד, לא ממנה דווקא, אלא שיוולד בעולם. מצד אחד, לא טוב לאדם להתגלגל. אז למה היא רוצה עוד פעם לקחת את הנעל? לכאורה היא גורמת לו להתגלגל בעולם. אלא, שצריך לומר שיש חיים שבדרך וחיים שבמטרה. כרגע שאנחנו נמצאים בדרך, אז החיים שאנחנו רוצים, זה שיאפשרו לנו לתקן. זה כמו שאדם לפני שמקבל משכורת, ולאחר שמקבל משכורת. לפני שמקבל משכורת, מה הוא צריך? הוא צריך עבודה, כדי שיהיה לו אפשרות לקבל, בגלל העבודה שעשה, שיקבל שכר. אז הוא מחפש עבודה. דהיינו, הוא מחפש להתגלגל. החיים שלו זה כשיש לו עבודה.
אותו דבר אדם, צריך לרצות להתגלגל, והנשמות למעלה, הן מבקשות את הגלגול. כי הרי מי שמת ולא תיקן, דהיינו, לא היה לו בנים. אז בת נדיב, דהיינו המלכות, השכינה הקדושה, צרור החיים לא מקבלת אותו אליה. הוא לא נתן חיים, הוא לא נתן כלום לכלל הזה שנקרא השכינה הקדושה. אז היא לא מקבלת אותו בין החיים. אז הוא צריך להתגלגל שוב. אומר רבש, אם הרצון לקבל מסתלק אצלו, זאת אומרת, אין לו צורך בשביל עצמו, אלא כל כוונתו של האדם הוא לשם שמיים. מה זה הכוונה שאין לו בנים? הכוונה היא שאין לו הבנה בתורה. כך אומר הרבש, לא מדבר על משהו גשמי. אלא אין לו הבנה בתורה. כמו שכתוב, אם לא תדעי לך, היפה בנשים. פרש מזוהר הקדוש בשיר השירים, בסולם אות תף פי וו, שאפילו שאת יפה בנשים, אם לא תדעי לך, מה זה לא תדעי לך? לא תדעי לך בסודות התורה, צאי לך מכאן, בעקבי הצום, תתגלגלי פעם שנייה, ואז תוכלי ללמוד את סודות התורה. איפה? אצל אנשים שדשים להם בעקב. לכן זה הפירוש שבת נדיב לא אוספת אותו אליה. והקדוש ברוך הוא מרחם עליו, על הנשמה. ומצווה לאחיו לגאול אותו. מי זה אחיו? הנשמה שהיא אח לגוף. כמו יעקב שהיה אח לעשיו, שיעקב מייצג את הנשמה ועשיו מייצג את הגוף. שזה סוד, הבא להתאר, מסיין אותו. בנשמת הקדישה. זאת אומרת שנותנים לו נשמה יותר גבוהה, שנקרא כוחות יותר גדולים, שיוכל לנצח את מלחמת היצר. שיבוא בגוף אחר, על ידי גלגול. שנשמה יותר גבוהה תתגלגל לתוך גופו, ונקרא אחר לגבי הנשמה החדשה, שמתלבשת בגוף הזה. ואז הוא מקיים, הוא גואל את אחיו בעולם. אבל מה קורה עם הנשמה? הוא לא רוצה אחיו. הוא מרגיש שאני לא יכול לגאול אותו, את הגוף שנקרא אחיו. אז צריך להוסיף. אם אתה מרגיש שאתה לא יכול, אתה אומר, אני יודע שאני צריך לתת חיות, למשל, בלימוד תורה. צריך לתת חיות במעשה של חברים, אהבת חברים. אבל אני מרגיש שאני לא מצליח. אם אתה לא מצליח, מה צריך לעשות? להוסיף אמונה. זאת אומרת שהשכינה הקדושה מקבלת את הנעל שעשה אדם לגבה. זאת אומרת שהיא מקבלת את עבודתו שעשה. שהוא מבחינת מסך שעשה על הרצון לקבל. על ידי זה מתגלגל המת בבן הנולד. שאם הוא מקבל על עצמו את הנעל, אם היא מקבלת את הנעל, אותו מעשה, אותו גוף, מקבל את הנעל, נעל זה מלשון שהוא מוכן לנעול את המקרה, והוא הולך למעלה מהמקרה. אז אם היא מקבלת את הנעל, היא מקבלת עוד אמונה. אם היא מקבלת עוד אמונה, היא יכולה להוליד בן. ואומר הזוהר הקדוש, באות י' ב', זה הפוך מהנעל שמקבל המת. אצל המת, השכל החיצוני מקבל את הנעל. כשהמת מקבל את הנעל, זה נקרא שהוא רוצה אמונה, אבל בשביל הרצון לקבל, הוא אומר, אני רוצה להאמין כי זה יותר טוב לי ככה.
לי באופן אישי לרצון לקבל. מה שאין כן, כשהשכינה הקדושה נוטלת את הנעל, שהאישה שלוקחת את הנעל מהיבם שלא רוצה לייבם, אז היא לוקחת את הנעל ממנו, אז היא אומרת, אני לוקחת את האמונה לשכינה הקדושה. אז במצב כזה הוא זוכה לשכל שהוא שכל פנימי, שכל אמוני. זאת אומרת שיש לו הרגשה אלוקית על ידי הדבקות. ועל ידי הדבקות הזאת הוא זוכה לקבל הרגשות חדשות, הבנות חדשות. וזה נקרא שהאישה שולפת את נעלו של האדם. יוצא עם כך ששליפת הנעל, ששליפת הנעל הזה של חליצה, לוקחים את החי מן המת, ובזכות הנעל הזה, בזכות האמונה שקנה, אז האמונה הזאת היא בין החיים. ואז מתוך האמונה הזאת אפשר להוליד דברים חדשים. אז מה זה כל העניין של נעל, של מקבלים את הנעל? מקבלים עוד אמונה, זה הכל. כך עושים קניין. קניין הוא לא קניין מדעי, הוא לא קניין של בית משפט, הוא קניין של אמונה. אם קיבלת עוד אמונה, זה הפך להיות שלך. אם לא קיבלת עוד אמונה, זה לא שלך. זאת אומרת, איך אתה מקבל קניין? אתה אומר, עכשיו יש לי את הידיעה הזאת, או אין לי את הידיעה הזאת. איך? אם קנית עוד אמונה, תהיה לך עוד ידיעה. אם לא קנית עוד אמונה, לא תהיה לך ידיעה. ואיך בני אדם חושבים? אם יהיה לי עוד ידיעה, אז אני אאמין. אומר, לא, לא ככה. הפוך. זה המת, שהוא רק השכל החיצוני רוצה את הידיעה. לא ככה. אומר, אם אתה תקנה עוד אמונה, אם צד החיים שלך קונה עוד אמונה, אז תהיה לך ידיעה. אז זה יהיה שלך. אנחנו רואים שהתכלית של ההבנה היא והשיבות האלה לבביך. בן אדם אומר, אני רוצה לעשות ספורט כל יום. והוא לא עושה. אומר, אני רוצה לעשות התבוננות כל יום, 10 דקות בבוקר, 10 דקות אחר הצהריים, 10 דקות בערב. הוא לא עושה. למה הוא לא עושה? כי הוא לא מאמין בזה. הוא לא מאמין באמת שזה מועיל. הוא מבין בשכל. אבל זה שכל חיצון. מה יגרום לזה שזה יהיה ידיעה אצלו? וכי מה זה ידיעה? ידיעה זה בסוד דעת. דעת זה חיבור. אבל לפעמים אנחנו מבינים בשכל, אבל לא מבינים בלב. זה לא יורד לנו ללב. יש כאלה דברים שאנחנו מאמינים בהם. למשל, בן אדם מאמין שאם הוא יקפוץ מהחלון הוא ימות. לא כי הוא ראה מישהו קופץ מהחלון. הוא מאמין. סיפרו לו ככה. שזה קורה, זה גם נראה לו הגיוני, הוא רואה שדבר שזורקים מלמעלה, הוא מאמין בהיגיון שלו, בגלל שיש לו אמונה, אז זה נקנה אצלו בלב, אז הוא לא קופץ מהחלון. ואם הוא מאמין למשהו, זה גם לא משנה אם זה הגיוני או לא. אם הוא מאמין שתרנגול גורם לבני יהודה לנצח, אז הוא שם תרנגול במגרש, והוא לא יכול לא לשים תרנגול במגרש, כמו אמונות תפלות של אנשים. ברגע שאדם מאמין, זה נופל לו ללב. כמובן שצריכה להיות לו אמונה תפלה. אבל כל מה שרוצה להגיד פה, שהקניין, שהדבר הופך להיות שלך, זה כשיורד ללב. ומתי זה יורד ללב? כשיש לך אמונה. ולכן צריכים לבנות את האמונה הזאת. השאלה, מי לוקח את האמונה? השכל החיצון? האמונה לוקחת צרכי הגוף, צרכי העולם הזה, או שמי שלוקח את האמונה, זה השכינה הקדושה. הרצון ליחד. הרצון לבטא את השם בעולם. במה אתה מאמין? האם אתה מאמין בניצחון הגוף, ניצחון היווני, או ניצחון הנשמה, שכל מה שהיא רוצה זה את השכינה הקדושה? ועל זה כל המאמר. אומר, איך עושים קניין? עכשיו אנחנו מבינים, אומר הזוהר הקדוש, אומר רבי אלעזר, שכל הקניין שלנו בנעל, זה לא איזושהי הסכמה. בוא ניתן נעל, או ניתן כסף, או ניתן חולצה. לא ככה, אלא בוא ניתן אמונה, והאמונה מראה שזה נהיה קניין שלם, שזה נהיה שלך.
ולכן הקניין היה בדרך של אמונה. למה נעל דווקא? כי אמונה היא למעלה מהשכל. כפי הכתוב, לעולם ימכור אדם קורות ביתו ויקנה מנעלים לרגליו. קורות ביתו זה המקרים. עזוב את המקרה, זה לא משנה מה קרה. זה משנה מה יש בתוך המקרה. הילד בכה, הוא בכה, אבל מה יש בתוך הבכי שלו? רצון לתשומת לב, רצון לחיבוק, רצון להגיד לא אוהבים אותי, רצון להגיד אני צריך משמעות. מה הוא אומר שם בפנים? יש משהו מעבר למקרה. עזוב את המקרה. לך תסתכל מה שיש מעבר למקרה. אני רואה אבל את העולם, אני רואה בחושים שלי. מה יש מעבר למה שאני רואה? זו השאלה. ואם אתה משיג את האמונה, אז קנית את תפיסת הדבר. אחרת אתה לא מבין מה קרה שם. למה הילד בוכה? ואיך אתה מתנהג? אתה רוצה להשתיק את הילד. אז אתה נותן לו שוקולד, שישתוק. אתה עושה לו בור בור, שישתוק. אבל קלטת מה קורה פה? יש לך ידיעה מה קורה פה? לא. מתי אתה רוכש את הידיעה הזאת? כשאתה מגלה את הנקודה הפנימית. מתי אתה רוכש את התורה? רק כשאתה יודע את הנקודה הפנימית. אז ככה קונים. רק מי שנתרבו הרשעים, ולא יכולים לקבל כזאת אמונה, שהיא אמונה אמיתית, חזקה, בדברים כל כך נשגבים, אז עשו את זה בהסתרה. דהיינו, עשו את הקניין בכנף המלבוש. כנעל זה בסיום רגלין. וכנף המלבוש זה כמו שמלכות שעלתה לבינה, שנעשה במקום הלבוש, לבוש זה גם מבחינת זירנפין. שההסתרה נעשתה גם על המלבוש, על זירנפין, ולא רק על תחתית הגוף, על המלכות שהוא הנעל. שבצמצום בית יצא גם המלבוש לחוץ מהמדרגה, וכל האמונה שלנו צריכה להיות רק על בחינת הנשמה. זה קצת מסובך להסביר פה, אבל בגלל שהתרבו הרשעים, הכוונה היא שאי אפשר כבר לעשות את העבודה ממש על הרצון לקבל באמונת להשפיע, ורק על להשפיע באמונת להשפיע, בזה צריכים לקבל אמונה. לכן, מכיוון שנתרבו הרשעים, אז האמונה שאנחנו קונים זה אמונה רק על הנשמה, ולא על הגוף. דהיינו למעלה מהדעת מבחינת מוחה, ששם זה עיקר העבודה. ולכן עושים קניין בכנף המלבוש. אז בזה הסביר לנו רבי אלעזר, מה זה בכלל קניין? מה זה קניין? מתי אתה יכול להגיד זה שלי? מתי אתה יכול להגיד הדבר הזה הוא שלי? מתי אתה יכול להגיד, למדתי תלמוד עשר ספירות וזה שלי, למדתי, אני יודע. מתי אתה יכול להגיד השעון הזה הוא שלי? לא כששילמת כסף, אלא כשיש לך אמונה. האמונה קונה. או אמונה בצמצום א' בנעל, או אמונה בצמצום ב' בכנף המעיל. מאמר הבא, זאת חוקת התורה. קצת דומה לעניין של קניין. אומר, אתה רוצה לקנות את התורה, אתה צריך לקנות אותה באמונה למעלה מהדעת. שואל הזוהר הקדוש, למה כתוב זאת חוקת התורה ולא זה חוק התורה? אומר, כי צריך אמונה. אמונה באה להתגבר על הדינים. יש דינים דחורה ודינים דנוקבה. ודינים דחורה ודינים דנוקבה, הם באים, כתוב זאת חוקת התורה. הוא אומר, למה לא כתוב חוק? למה כתוב חוקת? מה זה הטף הזאת אז הוא אומר שהטף הזאת היא בנויה מדלת ונון. שאם נחבר אותם יחד, אז יהיה לנו טף. דלת ונון יחד טף. הוא אומר, מה זה דלת? דלות. מה זה נון? הונאה. הוא אומר, שתי הבחינות האלה הן בית מיני דינים. מה זה דין?
דין, זה אומר שיש איזשהו רצון, ואני לא רוצה לקבל את את הרצון הזה, לא יכול לפעול את הרצון הזה למען שמו יתברך. אז כשיש דלות, אז אני מרגיש שהדלות הזאת יכולה לכבוש אותי. הדלות הזאת זה דינים דדחורה. דינים של זכר. והעונה זה דינים דנוקווה. יוצא עם כך שהטף היא דינים דנוקווה ודינים דדחורה. אז צריכים להתגבר על שניהם. אז הוא אומר, אם הייתי אומר רק חוק, אז לא הייתי מבין שאני צריך להתגבר על דינים דדחורה ודינים דנוקווה. אומר, כשאתה אומר חוקת, אז בטף אתה כולל את שתי מיני הדינים, ולכן כתוב, זאת חוקת התורה. שמה התורה באה ללמד אותך? כיצד להתגבר? אין על הדינים דנוקווה, ואין על הדינים דדחורה. מה זה דינים דנוקווה ומה זה דינים דדחורה? דינים דדחורה זה עניין של מוח, ודינים דנוקווה זה עניין של לב. וכשאני רוצה להתגבר, אני צריך אמונה. אמונה זה למעלה מהדעת. אני צריך למעלה מהדעת. רק על ידי כך תהיה לי אמונה. כמו שלמדנו קודם, שקניין נעשה אם אני פועל למעלה מהדעת. אז אם ככה, אני צריך למעלה מהדעת. התורה באה ללמד אותי כיצד לפעול למעלה מהדעת. הן בבחינת מוחה והן בבחינת ליבה. מוחה זה עניין שיש לי מחשבות. אני מבין כך, ובאה התורה ואומרת לי, תבין אחרת. אני מבין שאני צריך להיות עצמאי ואני צריך להחליט. אומרת לי התורה, לא, רבך יחליט. אומרת, לא, מה? מה, אני לא עצמאי? ככה זה, יהיה מורה רבך כמורה שמיים. אבל אני מבין אחרת. אומר, נכון, אני מבין שאתה מבין אחרת. אתה צריך לפעול למעלה מהדעת. כי כל אשר יורוך, יגיד לך, הלילה שהוא יום ועל יום שהוא לילה. על לבן שהוא שחור ועל שחור שהוא לבן. אבל אני רואה אחרת, מה, אני משוגע? אומר, לא, אתה פשוט צריך ללמוד לוותר על הידיעה שלך. זה נקרא למעלה מהדעת. זה נקרא התבטלות, הכנעה, כמו שאמר אברהם אבינו, כמו העבודה הראשונה של אברהם אבינו. ומה זה ליבה? אומר, ליבה זה שאני מרגיש ככה. אני מרגיש תענוג מדבר מסוים, ואומרים לי, לא. הדבר הזה שאתה מרגיש תענוג ממנו, הוא יביא לך נזק, הוא לא טוב. אבל אני מרגיש שזה טוב לי. אני נהנה מזה. מרטיפה למעלה מהתענוג שלך, על ידי התגברות. אז אומר, התורה באה ללמד אותך את שני הדברים הללו. למעלה מהדעת מבחינת מוחו ולמעלה מהדעת מבחינת ליבה. מה פה עוד שאלה צדדית? אם תגיד שטף בנויה מרש ונון ולא מדלת ונון, אז אומר, זה אותו דבר. גם רש זה כמו דלת, רש זה מלשון רש, ודלת זה מלשון דלות, אומר, שניהם מראים על עניות. אז זה כבר לא משנה אם זה רש ונון, שטף בנויה מרש ונון או דלת ונון, אותו דבר. אותו רעיון, שתתגבר על דינים דתחורה ודינים דנוקמה. ולכן חוקת התורה, אם כך, באה ללמד אותנו לפעול למעלה מהדעת, לכן כתוב חוקת ולא חוק. אז היא באה ללמד אותנו אמונה, היא באה לתת לנו קניין, היא באה לתת לנו אפשרות להיות שותפים, שיהיה בנו משהו שמשתתף עם הקדוש ברוך הוא מצד עצמנו. זה מה שמאפשר לנו קניין. עד כאן היום, תודה רבה.